קורה, ג'וני? בסדר, ליר. קצת איזה יום קשה היה לי אתמול. הייתי צריך לבחור חוג. את יודעת כמה חוגים יש? מיליון! כן? כן. אז בחרת בחוג כדורגל? לא, בחרתי בחוג ג'ודו, אבל מישהו עשה לי שם היפו, נפלתי על הראש, כאב לי הראש, אמרתי, נבחר חוג אחר. אז בחרת בחוג כדורגל? לא, בחרתי בחוג שירה, אבל מישהו שם שר כמו הצרות שלי, ניפץ שם שמשות חלונות, כמעט ניפץ לי את הראש, כאב לי הראש, אמרתי, אני לא רוצה שירה, אני אבחר חוג אחר. ואז בחרת בחוג כדורגל? לא, בחרתי בחוג שחמט, אבל לא היו מספיק נרשמים, וזהו, רק מנסות לבחור חוג התחיל לחוב לי הראש. ג'וני, אז למה יש לך כדור כדורגל ביד? זה? כן. לא, זה מצאתי אותו בדרך לפה. לא צריך חוג כדורגל בשביל לדעת לשחק כדורגל, ליר, כל אחד יכול. תסתכלי. אוח! כואב לי הראש. צלצול ומתחילים?